שלום לכולם, בהרצאה זו אנחנו רוצים לתקוף מכונה של לינוקס עם Metasploit, עם MSF Framework, ולעשות ראוטינג דרכה, פיבוטינג, לתוך הרשת הפנימית. זאת אומרת, קלי שלי, תסתכלו, במקום if config אני עושה IP address. קלי שלי, הכתובת שלו זה 10-100, והרשת הפנימית בתוך הארגון זה 192-168. אז המטרה שלי זה לתקוף שרת ווב, שיש לו גם רגל פנימית וגם רגל חיצונית, יש לו שתי רגליים, ודרכו לעבור פנימה, שזה פיבוטינג, ולסרוק את הרשת מתוך הקלי שלי דרך המתווך הזה, שרת מקפצה הזה, שיכניס אותי פנימה. אתם רואים, יש לו גם 192-168 וגם 10-100, יש לו שתי כתובות IP, שתי רגליים. אז איך אנחנו בעצם נבצע את כל התקיפה? דבר ראשון, אנחנו יוצרים קובץ זדוני. זאת אומרת שאני עושה MSF Venom ויוצר פיילוד עבור לינוקס. כמובן שהיום הכל 64 ביט, ובתוך הפיילוד יהיה מטר פריטר. במקום CMD פשוט יהיה לי מטר פריטר החכם, והפיילוד הזה ברגע הפעלה יחזור אליי ב-TCP. זאת אומרת, הקורבן יתחבר חזרה לתוקף, בגלל שפיירוול לא מאפשר לתוקף להיכנס ביוזמתו פנימה, אבל הפיירוול מאפשר למשתמשים בתוך הרשת לצאת החוצה. המשתמש הפנימי שיקבל את כל הפיילוד הזה יחזור אליי ויתחבר אליי ביוזמתו מבפנים ל-IP כזה וכזה, שזה ה-IP של המכונה הזאת, 179, בפורט 443, שימו לב, פורמט ELF, שזה האקזה של הלינוקסים. ואני אקרא לזה payload של linux.elf, עושים Enter, הוא מייצר לנו את הפיילוד הזה, את הקוד הזדוני הזה, שברגע ההפעלה מתחבר אליי, ואני כמובן צריך לעשות מאזין שיחכה פה לחיבורים. נעשה את זה בטאב נפרד, עד שהוא מייצר כאן, נגיד לו MSF Console, מינוס Q זה quiet בשקט, בלי כל הלוגויים, תפעיל את עצמך בשקט, מינוס X, תבצע את הפקודות הבאות, כנס להנדלר ותפעיל ההאזנה לפיילוד הזה. יגיע אליך קליינט, ואיכשהו יגיע, אל תצא, תישאר להזין גם אחרי הקליינט הראשון, תמשיך להזין, אולי יגיעו עוד קורבנות. Exit on session false. ואני מריץ את כל הפקודות האלו, נקרא לטאב הזה MSF, Metasploit Framework, וכאן אני רואה שהוא סיים לעשות את הפיילוד, 130 בתים הפיילוד עצמו, כל הקובץ ביחד 250 בתים, זה כלום. בוא נראה, הנה הוא כאן. עכשיו צריך לשלוח אותו לקורבן, או לפרוץ לקורבן דרך איזושהי אפליקציה שרצה אצלו, ולגרום אצלו להריץ את הקוד הזה, או לשלוח לו את זה במייל. באיזושהי צורה צריך לגרום לו להריץ את הקוד הזדוני שלנו. כרגע אני מפעיל שרת ווב בפורט 80 מקומית, והולך לקורבן ופשוט מוריד את הקובץ הזה ב-WGET. הנה ירד לנו הקובץ. אני עושה Change Mode +X